מה תהייתך ונעם? אני טיפוס כזה כשאני יושבת במקום, אני... מתבוננת. מתבוננת ומצלמת ו... זוכרת את הפרצופים כדי לדעת את מי אחר כך... לא, לא, אני שמה אותם אחר כך בפנקס, זה שייך לפה, שייך לשם. אז אני מסתכלת עליך, אבל אני אומרת, אתה נראה לי צעיר מאוד. נכון. ו... מה זה אומר צעיר בעינייך? מה זה צעיר? פיזית? מגיל? פיזית חוכמת חיים הרי אדם. תראי, לא הגעתי לגיל 100. אתה יכול להגיע לגיל 100 וגם להיות צעיר. הכוונה שלי... אבל אני תמשיכי, חוכמת חיים. מבחינת חוכמת חיים, ניסיון חיים, אני מסתכלת, אז אני אומרת, מאיפה זה בא לך, מאיפה צמח לך הדבר, כי אני שמעתי אותך מדבר. שרוצה לדעת קודם כל מאיפה זה מגיע. ואחרי שאני אדע מאיפה זה הגיע, אני אדע איך לשאול שאלות. אז אני אתן לך את התשובה. יש עניין כמותי, ויש עניין איכותי. ברמה הכמותית, נגיד ש... נגיד ברמה הטכנית, אם נגיד נעשה תחרות, מי נתקל ביותר סיטואציות בחיים, אני מניח נגיד שהיא, את. כי את עברת יותר סיטואציות בחיים, כאילו ברמה המספרית. נכון. אבל השאלה היא אבל שאתה עוברת הסיטואציות ברמה האיכותית. איך עברת אותם? מה העמקת בהם? מה התבוננת? אתה מבינה? אז אני אמרתי, אז אני התבוננתי מספיק. לעומק. איפה אתה היית? תגידי, איזה מערה היית? בלי מערה, בבית. כל הקירות העבירו לך סרטים של החיים. אתה לא עונה לי על התשובה. בסדר, אנחנו לאט לאט, חכה, בלי לחץ. תראי, ההבנות באות מתוכך. נכון. הן לא באות מהמערה. עכשיו, אם אתה יושב בבית, מה זה מערה? מערה זה מייצג את השקט, את ההתבודדות הפנימית. עכשיו, אם אתה יושב בבית שלך ואתה מרגיש התבודדות פנימית, אז זה סבבה, ואתה יכול להיות במערה, והראש שלך חושב על הבית. אז אתה לא במערה, אתה בבית עכשיו. פשוט ישבתי עם עצמי, ושאלתי את השאלות, בסוף הגעתי לשאלות הנכונות, ואז מצאתי תשובות, ואז בסוף מצאתי את התשובות הנכונות. אתה לא עונה לי, אתה פשוט עונה, אני סתם שואלת כדי לדעת. בואי ננסה לדבר על זה, למה אני לא עונה לך? בואי ננסה לדבר. כי כשאני שואלת אותך מאיפה זה מגיע, אז אתה יכול להגיד לי, למדתי פילוסופיה... אבל זה לא משם, אבל זה לא משם. מאיפה זה מגיע? מתוכי, מתוכי. מה זה מאיפה? זה לא, יש ספר שכתוב בו את מה שאני מסביר, אין כזה. אם עכשיו את הולכת לספרייה... איך זה מגיע מתוכך? הרי שבן אדם שמגיע מתוכו, זאת אומרת שקרו לו דברים. אני אומר לך מה קרה לי. שאלות ותשובות. אני שאלתי שאלות מסוימות שהובילו אותי להבנות מסוימות. זאת אומרת, השאלות והתשובות היו אצלך. כן, עוד פעם, קרו דברים, סתם, יכול להיות שהייתי באיזה חרדה או משהו, כמו בן אדם רגיל, אבל מה שקרה אצלי, שאני שאלתי שאלות מסוימות, שהם הביאו לי הבנות מסוימות. זה מה שקרה, זה לא שקראתי את זה באיזה ספר, או... זה לא קשור. מה את אומרת? זאת אומרת שכל התשובות שאתה מביא, זה מתוך הניסיון שלך... מתוך ההבנה שלי. שלך. כן. הרי כל אדם מבין כמו שהוא מבין לפי הניסיון שלו, יכול להיות... שהניסיון שלך היה X, ומתוך זה אתה מבין, אני יכולה לעבור את אותו ניסיון ולהבין את זה אחרת. נכון. זאת אומרת שהפרקטיקה שלך היא בשבילך. ברגע שאתה מוסר דברים, אתה מבין... בואי נדבר על זה, כן, כן. את אומרת שמה שאני מוסר זה מתוך הניסיון שלי, נכון. אבל הניסיון שלי יכול להביא אותי למסקנות מסוימות. הבן אדם אחר, הניסיון יכול להביא אותי למסקנות אחרות, אז איך אפשר לסמוך על הניסיון? יפה. אולי בן אדם אחר עם הניסיון שלו חווה משהו אחר. נכון. אני מסכים איתך שהניסיון יכול להיות אחר. אבל אני, לפי מה שאני הבנתי, שכל מה שאני מבין, נמצא בתוכך רק עוד לא... רק עוד לא יוצאת אותו. עכשיו, אני לא אומר לך תלמדי מהניסיון שלי, אני אומר לך תשאלי שאלות מסוימות שאני שאלתי אותן, ותראי שתגיעי לאותה תשובה שאני הגעתי. עוד פעם, אני שאלתי שאלות מסוימות, והגעתי לתשובות מסוימות, ושבא בן אדם עם בעיה, אני לא אומר לו, תקשיב, לפי ניסיון שלי ככה וככה. אני אומר לו, תקשיב, בוא תשאל שאלות מסוימות את עצמך, וכשאתה תשאל את השאלות המסוימות, אתה תראה שיבואו תשובות מסוימות. אז אתה ידעת את התשובות, אבל הבעיה נשארה אותה בעיה. למה אותה בעיה? אתה פשוט יודע את התשובה, זה לא אומר שאתה... הבנתי מה שאלת. כן. את אומרת, אז מה אם אני יודע את התשובה, אבל עדיין כואב לי הרגל. נכון. אני מסכים איתך. עכשיו, הבעיה היא לא בזה שכואב לך הרגל, הבעיה היא במה שאתה חווה את מה שכואב לך את הרגל, נכון? מסכימה איתי על זה? יפה. אז אם אתה מבין למה כואב לך הרגל, אז אתה חווה אחרת, הרגל נשארת כואבת, אבל אתה חווה אחרת את הכאב של הרגל. אתה מבין? את הרגל כואבת,
ואז אני אומר לו, תשאל את עצמך, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, למה כואב, בטוח שכואב, אולי לא, אז בסוף זה משנה לך את החוויה של המציאות, את החוויה של המציאות, לפי השאלות התשובות. עכשיו, למזלי הגדול, השאלות תמיד מובילות לאותו תשובות. יש אפשרות לעשות הרבה דברים, אבל יש שאלות מסוימות שאם אתה שואל אותן, אתה תמיד מגיע בסוף לאותו תשובה. יש דרך חשיבה, זה צורת חשיבה. צורת חשיבה. אני בטוח, אני לא בטוח. מחויב, אפשרי. יש שאלות, יש מבנה מסוים, שאם אתה משתמש בו, אתה בסוף מגיע לאותו... מה שאתה רוצה להגיד, שמה שאתה, התבונה שלך, זה הביא אותך לחיים יותר קלים. אז מה כל העולם, כולם מטומטמים, כולם דפוקים, רק אתה מצאת, בוא נגיד ככה. זאת אומרת, אני מצאתי את השאלות, וזה התשובות, והחיים יותר קלים. ככה אני מבינה. נניח. אז מה עם כולם? אף אחד הוא לא מבין, רק אתה מבין את התפיסה. איך את מבשלת? כמה טוב. סתם, מה את יודעת לעשות הכי טוב? כל אחד לפי ראות עיניו. מה את יודעת לעשות טוב מאוד? לא משנה, לשיר. לשיר, יפה, לשיר. מה, אחרים לא יודעים לשיר? רק את יודעת לשיר? אני לא יודע לשיר, היא לא יודעת לשיר. רק את יודעת לשיר, איך יכול להיות? כן, את יודעת לשיר. כאילו מה? רק הוא יודע? רק הוא המציא את המנורה? רק הוא המציא את המנורה, מה לעשות? ועכשיו הוא מביא את המנורה לאחרים. מה, לא יכול להיות? אתה מזכיר לי, כמו שעכשיו מדברים על דיאטות, ואומרים שיש אברמסון, ויש שיטת הגלוטן, ויש שיטה הזאת. כל כך הרבה שיטות מחפשים. בסוף השיטה אחת, אם תאכל פחות, אתה תזה. אז יפה, אז כל אחד אומר, תשמע, אני מצאת את הפתרון הזה, זה מצא, וכולם דיברו על אותה צרה, מיליון תשובות יש, ועדיין הבעיה נשארה. נכון. מה המסקנה? שכנראה אף אחד עוד לא הבין מה הפתרון. אז כולם יצאו, כל הרופאים וכל האלה לא מבינים שהפתרון הכי פשוט, זה פשוט לאכול פחות, וזה התשובה. השאלה היא איך לאכול פחות, זאת שאלת השאלות. איך אתה יכול... היא במקרה גם עושה דיאטנית. שאלת השאלות זה איך אני גורם לבן אדם ממול לראות את ההוגה ולהגיד לא רוצה. יפה, אז זהו, אז זה כבר לא שייך לזה, זה שייך לרמה הנפשית. לכוח הנפשי, היצר. נכון, וזה לא קשור לטריקים. אז זהו, אז זה משהו יותר נפשי. נכון. אז קיבלת תשובה לשאלה שלך, את שאלת איך יכול להיות. קיבלת תשובה. עדיין לא, אבל... אז תשאלי עוד פעם, תשאלי עוד פעם. שאלתי אותך, לכל דבר שיש שאלה, שאתה אומר, שהוא אומר, למדתי רפואה, נגיד. אני אתן לך דוגמה. אני למדתי בקנדה, וזה למד פה, וזה... אני שאלתי אותך, אתה ענית לי מתוך ניסיון, בסדר? זה לא ניסיון, זה לא ניסיון. לא, מתוך שאלות שהיו לך והתשובות, זאת אומרת, השאלות שלך הביאו לך לסוג של ניסיון, של הבנה מסוימת. כן, הבנה, אני קורא לזה ניסיון. אוקיי, אוקיי. אבל עדיין עוד לא קיבלת תשובה, אבל אם אתה אומר, לגביך זה תשובה, לגבי לא, אני לא הבנתי. אז אני אתן לך, אני אסביר עוד פעם דוגמה. נגיד שבא בן אדם ואומר לי שהוא מפחד ממשהו. כן. אומר, יש לו חרדה מה יש לו חרדה? פחד קהל, תגיד. פחד קהל, למה פחד קהל? כי את עולה לבמה, יש לך פחד קהל. אוקיי. אז אני... למה בדיוק פחד קהל? איך הגענו לפחד קהל? כי לשיר, לשיר פחד קהל. לא, אני טיפוס מאוד מביטחון, אבל כשאני אעמוד לפני קהל, חבל על הזמן, אני בכלל עם משהו אחר. נכון. אחר כך נדבר על זה בנפרד. עכשיו, נגיד בא בן אדם... נגיד בא בן אדם... לא, לשיר, פחד קהל. איך אמרנו את זה? אוקיי, נגיד בא בן אדם עם פחד קהל. עכשיו, אני יודע שיש שאלות מסוימות שאם את תשאלי את עצמך, את לא... אחר כך את יכולה לא לפחד מהקהל. לדוגמה, כמו נגיד, זה יש רצף, זה כמו פסוורד כזה. כאילו, אתה אומר, איך אני... מה הפסוורד? מה הפסוורד? יש פסוורד. למה אני מפחדת מהקהל? אם את שואלת למה, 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 בסוף, לא מפחדת. אבל אתה אמרת שיש לך תשובה. אני לא צריך להביא לך את התשובה, את לא הבנת, זה לא תשובה. לא אתה צריך להביא לזה. אני צריך שאלתי לי את התשובה. אז יש לי תשובה, נגיד. נכון. יפה, אז אני נגיד פחד קהל, בואי נגיד שהיה מורה X, והיה לה פחד ממנו, ואז, וסתם, אני מסתכלת לך באמת על דבר, שבית ספר, היה לי דבר מאוד קשה, מבהיל, דמות של מורה, מורה, זה היה סמכותי ביותר, ומה אני בכלל... את רוצה שנדבר על הנושא של פחד קהל? לא רק... למה לא? תגידי כן. לא, תקשיב, יש פה תערובת של גברים, כי אם זה מתחיל פחד קהל, זה מתחיל ביטחון עצמי, מתחיל ביטחון עצמי, מתחיל... זה לא דבר אחד... אבל יש דרך, למה אחד, יש בסוף אחד. טוב, פחד קהל...